כתוב בביאור הגל לספרי דצניות הפרק ה', שבכל יהודי מעם ישראל ללא יוצא מן הכלל, יש ניצוץ של משה רבנו, התפשטות ממשה רבנו בכל אחד וכל אחת מעם ישראל. אבל יש דרכים להרבות את הניצוץ הזה. ואם אדם זוכה לזה שהניצוץ של משה רבנו שבתוכו יתרבה, יהיה ניצוץ יותר גבוה, יותר חשוב, יותר קדוש, יותר מעולה, אז העוצמה הרוחנית של האדם עולה מאוד. הרב חיים וולוז'ין הצל תלמידו של הגר"א מווילנה, בהקדמתו לספר ביאור הגר"א לספרי דצניותא, מספר שם את תולדות הגר"א. ובכלל דבריו יש ללמוד שהגר"א השקיע הרבה כוחות לקבל ניצוץ כמה שיותר גדול של משה רבנו. והוא השקיע בזה הרבה כוחות הגר"א. וכל כך למה? כי כתוב בהגר"א בביאורו לזוהר, לחומש בראשית, בעמוד האחרון, שבכל דור ודור יש צדיק שהוא יש לו את הניצוץ של משה רבנו הכי גדול יותר מכל הדור כולו, וכל השפע הרוחני של התורה שיש לכל עם ישראל באותו דור עובר דרכו של אותו הצדיק הזה. מי שיש לו ניצוץ של משה רבנו הגדול ביותר, כל התורה עוברת דרכו. ויש בספר הזוהר יש חלק שנקרא ראיה מהמנה, הרואה הנאמן. זאת אומרת, זה דברים שבספר הזוהר אמר אותם, משה רבנו אמר אותם. היו יושבים רבי שמעון בר יוחאי ותלמידיו, ומשה רבנו היה מתגלה אליהם ואומר להם את הדברי תורה האלו. מסביר הגר"א שהכוונה שזה אותו ניצוץ שדיברנו עליו, שיש לי יחיד בדור, באותו דור זה היה רבי שמעון בר יוחאי. ורבי שמעון בר יוחאי, אותו ניצוץ, היה מתגלה אליו בצורה מאוד גלויה. ללמוד את החלק הזה שבזוהר, נקת הגר"א, שזה נותן כוח גדול של משה רבנו לאדם. אז לכן אומר רב חיים וולוז'ין זצ"ל, שמעתי מפיו הקדוש שהחוזר את הראיה מהמנה פעמים רבות אין מספר, בשקידה נפלאה מאוד, עד שראה עצמו בקי בו בקיאות נפלא לספור אותיותיו ממש. אז הוא פנה עצמו ללימודים אחרים בנגלות ונסתרים.